כמה זמן שתקת? קרוב לשבע שנים. מדברים על האירוע הזה, מדברים על אזור כיתה ג', ילד בן 8.5-9. הגענו יום רגיל לבית ספר, במהלך אחד השיעורים נפלו עליי שלושה חברים מהכיתה, הפשילו לי את המכנסיים והחדירו לי פרעון לאיבר המין. אחרי כמה שעות טובות לקחו אותי לבית חולים, כאבים. הבדיקה עצמה הייתה, אני זוכרת שחוויתי את זה, הייתה מאוד פולשנית, שכל הרופאים מסתכלים עליך ובודקים מה קרה ואיך קרה, ואתה כולך בתור ילד חשוף וכולם רואים לך, זה היה, בשבילי אני זוכר שזה היה אירוע מאוד קשה. משם כבר נגזרה תענית שתיקה ורצנו כמה שנים קדימה. תמיד היה שם את התהליך השיקום שבא בצורות שונות, בין אם זה פסיכולוגים, פסיכיאטרים, דולפינים, זה משהו שלקח אותי לפיק הכי טוב שלי מבחינת השיקום. כי הרגשתי את התקשורת עם הדולפינים, זה משהו שלא ניתן להסביר אותו. ברגע שאתה נכנס למים, אתה כאילו מתנתק מכל מה שקורה לך, ואתה כולך שמה, רק אתה והוא, ואין סביבה אחרת. אני זוכר את היום הזה בסלון, שישבתי עם ההורים שלי, וסיפרו לי שהגיע צו ראשון, שמדבר על גיוס, הם שאלו את עצמם אם זה בכלל רלוונטי לי, אם אני רוצה את זה ומה אני חושב על הדברים. זה היה פשוט איזשהו קאט כזה, שקיבלת איזושהי סטירת לחי, מצלצלת ואומרת לך, קום תאסוף את עצמך, זה היה הצו הראשון. זהו, זו ההזדמנות שלך. אני זוכר את הרגע שהתחלתי לדבר, והמילה הראשונה שיצאה לי זה היה אבא. זו שאלה שאני שואל את עצמי עד היום, כאילו, למה בתור ילד אתה גוזר על עצמך את העונש? אני מניח שאתה ילד, האופקים שלך מאוד צרים, ואתה לא מבין איך להשליך את האחריות על מי, ולכן אתה מגדיר את עצמך כאשם מראש. אני משתמש בבסיס שצברתי לעצמי במהלך כל השנים, והדרך שטיפסתי למעלה, באמת כדי לעזור לכאלה שהקושי שלהם נמצא, בעיקר בתוך המערכת הצבאית. אם זה פקודים שלי, אם זה חיילים שעבדתי איתם במהלך השנים, כדי באמת להחזיק אותם בתוך מסגרת, לא לתת להם לדרדר למקומות שהם לא רוצים להגיע אליהם, למרות כל המאמורות, כל הקשיים שהיו לי גם בדרך הצבאית. זה משהו שפיתח אותי ויצר לעצמי את המסוגלות הנפשית, הרגשית, להתגבר על כל דבר.